אני ממליצה על הקורס של צמיחה מטראומה באופן חד משמעי. במיוחד במדינת ישראל, כשיש כל כך הרבה אנשים שסובלים מטראומה בעקבות המלחמות, בעקבות הפיגועים, מאוד מאוד חשוב לתת לאנשים תקווה וללמד אותם שגם כשחווים קשיים יש תקווה ואפשר לצמוח מהקושי ולהתפתח וללמוד איך לחיות חיים טובים ומשמעותיים למרות הטראומה. בקורס מלמדים גם אספקטים תיאורטיים של מהי טראומה ומה המשמעויות שלה, ונותנים ארגז כלים נפלא לסייע לאנשים בצמיחה מתוך טראומה. והקורס היה פשוט מעולה, אני נהניתי מכל רגע, ואני מרגישה שקיבלתי ארגז כלים מספיק, כדי שאני אוכל עכשיו להתחיל ולסייע לאנשים בהקשר של צמיחה מטראומה. המנחות היו יוצאות דופן, הם שלטו בחומר בצורה יוצאת מהכלל, והם ידעו להסביר אותו בצורה מאוד ברורה ומאוד מרתקת.